כבר 3 שנים לא היה נמל התעופה בן גוריון עמוס כל כך. מאז תחילת השבוע עברו בנמל כ-35,000 נוסעים מדי יום. הקיץ ושערו הנמוך של הדולר הביא את המוני הישראלים לרוץ לשדה התעופה ולטוס לחו"ל. יש הזדמנות טובה שהדולר ירד, שיש דילים יפים. לנסוע קצת לנפוש בחו"ל, שזה אפשרות. אנחנו לא נוסעים בדרך כלל. בעלי אתמול מצא דיל ושהדולר ירד והמחיר היה טוב, אז כן, נסענו. ברשות שדות התעופה החליטו לפתוח גם את טרמינל 2 שנסגר לפני שנה בשל התנועה הדלה והקיצוצים. בשדה התעופה, התמונות הללו מזכירות תקופות יפות בעבר. לפני כשבוע ימים חלה התעוררות עצומה. בעצם כבר בחודש האחרון, בחודש יוני, עברו בנמל למעלה מ-800,000 נוסעים. אני חושב שזה מחזיר את נתב"ג לפרופורציות ולממדים המתאימים לה בקיץ 2003. כל נושא ההודנה, אנשים יותר משוחררים, יותר רוצים לנסוע. הייתה איזושהי אווירה של וקום, בתוך כולנו היינו כלואים, וכרגע רוצים להשתחרר ולנסוע. גם חנויות הדיוטי פרי היו מלאות הבוקר בנוסעים שהתפתו לקנות קצת יותר ממה שהם התכוונו. אני מרגישה שאני יכולה לקנות יותר, גם לילדים וגם לי, וגם לבעלי. כן, עוד לא גמרנו, אנחנו רק התחלנו כאן. יש לנו רק הסיבוב הראשון. הניסים שלך, ושתהיה לך נסיעה טובה. בסך הכל חיפשנו חופשה משפחתית, כשחשבנו בהתחלה לצאת אולי רק המבוגרים, לא הילדים, וראינו את השינוי של הדולר. אז החלטנו בפעם הזאת גם לצרף את הילדים וממש ליהנות מהמשפחה, מהחופשה. אז למרות הדילים ועד שיפתח סוף סוף הטרמינל החדש נתב"ג 2000, הקפיצה לחו"ל כרוכה בהמתנה ארוכה וצפופה של כמעט 4 שעות בתור. ואילת מוכנה לקזינו, ראש העירייה רוצה, ספינות ההימורים הרי פועלות ממילא, עכשיו נשארו שאלות קטנות כמו למה זה טוב.